הסלון שלנו השתנה קצת, תמונה אחרת. אותן שתי תמונות פה, אבל תמונה חדשה שם. גם פה כרגיל, מלחמות שלי. בתמונה חדשה. ושמתי את מה שהורדתי במקומות אחרים. עוד תמונה. והפתעה, הפתעה עם התמונה של אחשרון. והתמונה הזאת שהייתה כבר. והתמונה הזאת שהוזזה על ידי מרק. ועוד פעם שאולי תזכרו. זהו. עכשיו רק צריך סמיכה על החדר הזה.